למרות שהם נדרשים להרכיב כל מיני מערכות לתעשייה השונות. זה משפיע גם על הקוטג', על המחסור בקוטג', כי הם פשוט מסרבים לבוא ולתת יד. ובדיוק בהקשר הזה מצטרף אלינו פרופסור ירון זליכה, יושב ראש המפלגה הכלכלית. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, טוב להיות כאן. אז תגיד, מה זה אומר שאנחנו בעיצומו של חרם כלכלי? כן, רק החרם הכלכלי המשמעותי הוא לא מבחוץ, הוא מבפנים. הם אותן 100 מונופולים, יבואנים בלעדיים ובנקים שיושבים על השלטרים השונים במשק ופשוט משחקים איתנו משחקים. כאשר מונופול מקומי, בין אם זה תנובה ובין אם זה שטראוס, חייב לספק מוצרים שמחירם מפוקח. המשמעות היא שהוא לא יכול לעשוק אותנו, ולכן הוא לא מרוצה. וכשהוא לא מרוצה, הוא מוצא לנכון או לא לטפל בתקלות, או פתאום לא לראות תקלות שהן קורות, או פתאום להתקשות לתקן אותם, והעיקר כדי שהוא לא יספק לנו את המחירים במוצרים, את המוצרים במחירים המפוקחים, ואנחנו נאלץ לקנות את המוצרים התחליפיים במחירים הלא מפוקחים. אז איך פותרים את זה? וכך הוא יכול לעשוק אותנו יותר. מה אפשר לעשות? מאוד פשוט. מבטלים את כל המכסים, את כל מכסות היבוא, אוסרים על המונופולים בייצור המקומי להיות יבואנים, ופותחים את היבוא חופשי, כדי שכל אחד ואחד יוכל לייבא. ואז כאשר גוף מקומי לא מייצר, היבוא יגדל ויאזן את הלחץ הזה לעליית המחירים. כן, צריך להגיד שהשר סמוטריץ' אבל תנובה ושטראוס ואוסם וקוקה קולה ואחרים, שר האוצר ניסה להוביל פה מהלכים. הרגיעו אותנו. ניסה להעביר מהלכים בדיוק כפי שאתה מציין. ניסה לפתוח את השוק. לא, ממש לא. זה ממש לא בדיוק מה מה שהוא ניסה לעשות זה לפתוח את היבוא ולאפשר לתנובה ולשטראוס להשתלט עליו. זה לא מה שאני אומר. אני אומר לפתוח את היבוא ולא לאפשר למונופולים המקומיים להשתלט על היבוא. מה הטעם בתחרות שבה היצרן המונופוליסטי המקומי הוא גם היבואן? איזה מין תחרות זה? הוא מתחרות בעצמו? לא, הוא ניסה, אני הבנתי שהוא ניסה לפתוח את השוק לכולם. אבל בסדר. טוב, בוא נניח את זה רגע בצד. בסדר. לא נכון. הוא לא ניסה לפתוח לכולם. הוא ידע בוודאות שמי שישתלט על היבוא זה תנובה ושטראוס. צריך למנוע ממונופולים מקומיים לייבא. זה כל הרעיון. אחרת אנחנו נפתח ונמצא את עצמנו שתנובה ושטראוס ימשיכו להשתלט על היבוא כפי שהם עושים גם היום. אוקיי. טוב, אתה יושב ראש המפלגה הכלכלית, אתה רץ בבחירות הקרובות? חד משמעית, אנחנו רצים ומתחזקים מדי שבוע. יש לנו כבר 50 מטות בכל רחבי הארץ. אנחנו חורשים את הארץ מצפון ועד דרום. השבוע אנחנו נהיה ברעננה, כנס גדול ברעננה. אנחנו מתחזקים גם ברשתות החברתיות. יש לנו כבר כמעט 400,000 עוקבים על בסיס יומי, שבו אנחנו מדברים עליהם. שימו לב, 400,000 עוקבים זה כבר רייטינג שהוא יותר גדול מ-11, 13 ו-15 ביחד. אנחנו מתחרים גם בכם בעזרת השם. אתם ימין, שמאל, מתחרים בנו. אנחנו לא רוצים בבחירות, אבל רגע, אתה ימין, שמאל, תנסה לבגד אותנו. אז ככה, אני באופן אישי כמובן ימני בעמדותיי, אבל המפלגה הכלכלית לא נמצאת בכיס של אף אחד. אנחנו רוצים להשתלט על תיק האוצר כדי להוריד את מחירי הדיור ואת יוקר המחיה, וכדי לעשות את זה אנחנו לא יכולים להיות לא במחנה הזה ולא במחנה האחר. כדי שנוכל לבוא בצורה חופשית אחרי הבחירות ולנהל משא ומתן עם שני הגושים, כדי שנוכל לקבל את תיק האוצר ולהוריד את יוקר המחיה. אבל אתה יודע מה כלכלה? אתה בעד הקלות כלכליות לרשות הפלסטינית? מהכנסת עובדים פלסטינים עזתים לכאן לישראל? זה גם נושק לכלכלה, לכן אני שואלת. אני דיברתי על זה לא פעם בעבר, שלדעתי אסור לאפשר שום כניסה של אף פועל פלסטיני, אפס, שום מספר, אפס ממש, של פועלים פלסטינים, גם מעזה וגם מיהודה ושומרון לישראל. הם צריכים לבנות את הכלכלה של עצמם. אנחנו לא צריכים לספק להם עבודה, וזה לא עניין של עונש. זה בריא גם לנו, וזה בריא גם להם. כן, עכשיו תראה, אתה בעבר הבאת תמיכה גם בשלי יחימוביץ', גם במרץ, והצבעת ליאיר לפיד. אוי ויי. אז תסביר לי איך אתה בדיוק ימין. אז קודם כל, התמיכה שלי אף פעם לא באנשים, אלא היא באג'נדות.
אנחנו תמיד תמכנו בהפחתת יוקר המחיה, וכל מי שיהיה מוכן לשתף איתנו פעולה, כמו שבזמנו שיתפה איתי פעולה שלי יחימוביץ' וגם זהבה גלאון בהעברת חוק הריכוזיות ובמלחמה במונופולים. כל מי שישתף איתי פעולה במשימה הקדושה הזאת של הפחתת יוקר המחיה ומחירי הדיור, אני אשב איתו ואני אשתף איתו פעולה. גם אם הוא החסם תומך היחיד שלי במפלגות... זה לא לשבת, רק שנייה, החסם היחיד שלי הוא לא לשבת ולא להישען על מפלגות ערביות. אבל כל גורם יהודי, ציוני, שישתף איתי פעולה במשימה הקדושה הזאת של הפחתת יוקר המחיה, אני אשתף איתו פעולה. אני לא פוסל אף אחד. מילה שלך על הרפורמה המשפטית, בעד, נגד? כמובן שצריך לעשות רפורמה משפטית שתהיה מאוזנת, שתלכד כוחות גדולים בעם, מכיוון שהמערכת המשפטית היא חולה. אבל היא חולה לא רק במישורים שאתם מרבים לדבר עליהם, היא חולה בעיקר בשיתוף פעולה שלה עם יוקר המחיה. המערכת המשפטית הנוכחית, גם הפרקליטות, גם היועץ המשפטי לממשלה, וכמובן בתי המשפט, משתפים פעולה עם הבנקים ועם המונופולים ועם היבואנים הבלעדיים, אותם אנשים שאני נלחם בהם כבר 25 שנים. כן. תגיד, שוחחת לאחרונה עם נתניהו? לא. כלומר, אין שיח בכל הנוגע לשריונים, פריימריז. אתה כרגע לבד במפלגה שלך. לא כרגע, אלא תמיד. אנחנו מפלגה גדולה וחזקה. יש לנו מאות של פעילים. ואין שום שיח עם נתניהו. יש לנו מאות אלפי תומכים. זליכה, שום שיח עם נתניהו? שום שיח עם נתניהו. מעניין. שום שיח עם נתניהו. פרופסור ירון זליכה, יושב ראש המפלגה הכלכלית, אנחנו עוד מן הסתם נשתמע. תודה רבה לך. תודה. תודה שהערכתם אותי. תודה. כן. תגובות?